אין לי אלא להצטרף לדברים שלך על המקרה החמור שהיה אתמול, וכמי שהיו אי אלו אנשים במפלגתו פה ושם, גורמים שוליים כאלה ואחרים שאמרו איזה מילה לא במקום, ואני כל פעם כשעליתי לרעיון נשאלתי, נו, מה אתה אומר על זה, ומה אתה אומר על זה, ואתה מגנה, ואיך זה, ואיך הוא עדיין בליכוד, ואיך הוא עדיין הוציא אותו, ואיך הוא... אגב, בסדר, היו דברים שיורים לגינוי, אז יורים לגינוי, אבל פה זה אירוע בסדר גודל של אלימות שראיתי את האחר לגמרי, אדם פעיל חברתי לא יכול להיות שהוא יסתובב עם אבטחה, זה לא מתקבל לדעת בשום חברה ש... אפילו לא יהודית, ליברלית, עם איזשהו ליברליזם מינימלי, פלורליזם מינימלי. טוב, נעבור לנושא שלשמו התכנסנו. טוב, אנחנו התפרסם לפני מספר שבועות תחקיר של העיתונאי קלמן ליבסקינד, תחקיר כבר לא הראשון, אבל במקרה הזה זה הנושא של שופט עמית, במקרים אחרים זה היה לנשיאת העליון הנוכחית חיות לפני 3 שנים, שאנחנו רואים ששופטים, שופטי עליון, נמצאים בנושאים שניגוד העניינים שם זועק לשמיים. במקרה הזה זה מניעות שהשופט עצמו כתב והציג אותם כמניעות שלו אישית, אז אם הוא רואה את זה כמניעות, מי אנחנו שנחשוב שזה לא מניעה? מקרים של אחיו וגיסו, תקים עם השפעה כלכלית אדירה על המקומות שבהם נמצאים. אז עכשיו יכול להיות שאנחנו נמצאים באיזשהו עולם של מעמדות, שבו יש איזשהו מעמד שהם ככה קצת מעל בני אדם, שהם אנשים שיכולים או ניגודי עניינים לא משפיעים עליהם, בכלל, כל אחד מאיתנו חושב שאף פעם ניגודי עניינים לא משפיעים עליו, כן? אנחנו תמיד חושבים על עצמנו שאנחנו כאלה, אבל יכול להיות שהם באמת, אולי יש גם אנשים אחרים שחושבים אותם לכאלה, כנטולי פניות, לא משנה מה, הם תמיד יעמדו בהכל. אבל, ואחרים שניגודי עניינים חרלים עליהם בצורה הכי מטורפת שיכולה להיות, שאלה בדרך כלל נבחרי הציבור, או אנשים בכלל אזרחים פשוטים, ו... אלה שני המעמדות. עכשיו, המציאות הזאת היא מציאות שגם מקורותינו שלנו, דיברנו מדינה יהודית, בתורה שלנו כתוב, לא תטה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים, והדברים האלה נאמרים על השופטים, בעיקר שכל דבר קטן. עכשיו, גם זה לא רק חברה יהודית, כל חברה, כל ציוויליזציה, כל חברה מתוקנת. דבר ראשון, רואה את עצמה, דבר ראשון, ניגודי עניינים זה על שופטים. גם בישראל ככה זה היה. עכשיו, כמובן שיש מקום גם אולי להרחיב, הרחבות נעשו במקומות מסוימים. זה יכול לחול גם על אחרים, אבל קודם כל על שופטים. והנה אנחנו רואים פה שדווקא שופטי העליון שהם אמורים להיות אלה שעומדים בראש הפירמידה. דוגמה ומופת לכל דבר כזה, אנחנו רואים שדברים שלא היו עוברים. לא היו עוברים, וכל אחד מאיתנו כאן יודע, יש פה חבריי חברי הכנסת, בין עם אלה שהצטרפו ושטרם הגיעו, ובין עם אלה שלא הצטרפו, כל אחד מאיתנו יודע מה הייתה התוצאה אילו אנחנו היינו, או חבר כנסת או שר בוודאי, היה עושה, עומד בניגודי עניינים כאלה, ומה היו התוצאות, מה היו הכותרות, ומה היו העמדות של המערכת המשפטית בנושא הזה. וכאן אנחנו, טוב, הכל איכשהו עובר. עכשיו, אני לא מאלה שחושבים ששופטים הם מלאכים, אני מכבל אותם מאוד, אבל אני לא חושב שהם מלאכים, ואני גם לא חושב שהם יכולים לבדוק את עצמם. אני באתי לכאן בשביל לראות איך אנחנו, כרשות מפקחת, כנציגי הציבור, דואגים לכך, אדוני היושב ראש, וביחד נחשוב איך אנחנו דואגים לכך, ששופטי עליון, גם לא שופטי עליון, כל השופטים וכל אדם במערכות האלה, ידע לעבוד וללא ניגוד עניינים, ושייבדק על ידי איזשהו מי הגורם שבודק אותו, איך הוא נבדק, מה המערכת הביקורתית שעובדת כלפיו, האם יש כזאת, ואיך אנחנו גורמים למצב שבו תהיה אמון ברשות הזאת, השופטת ובשופטים בכלל, כי אזרח שמגיע לקבל סעד משופט ואינו יודע... נגיד את זה?
אזרח שמגיע לקבל סעד מבית המשפט, מהמערכת המשפטית, צריך לדעת שהוא מקבל סעד ממערכת, שהכללי ההוגנות והמניעות וכל הדברים חלים עליה ברמה ובסטנדרטים הגבוהים ביותר. זה אינטרס של כולנו. ומאחל לנו דיון מוצלח ופורה. תודה רבה.